שלום, אופי משולם, מנהל מחוז ירושלים, קופת חולים מאוחדת, שלום. אהלן. מה שלומך? מצוין. טוב, אנחנו נמצאים, אני לא יודעת אם בסיומה או לא, תכף נדבר על זה, של תקופה מאתגרת בכל מובן, בטח כמנהל מחוז בקופת חולים. בוא נדבר אבל קודם כל על נתונים, הסתכלתי ככה על הנתונים של קופת חולים מאוחדת במחוז ירושלים, אתם תופסים כמעט מחצית מכלל המבוטחים של הקופה כולה בארץ, זה נתון מדהים. כן, סך הכל לקופה יש כמעט 1.3 מיליון מבוטחים, ואנחנו למעלה מ-520 אלף מבוטחים, 41-42 אחוזים מכלל הקופה, משוייכים למחוז הזה. טוב, זה נראה לי הופך את זה לפרויקט מאתגר ומורכב מאוד, זה בעצם לנהל את הביטוח הרפואי של כל כך הרבה מבוטחים. איך עושים את זה בפריסה, בעיר כזאת ענקית ומורכבת? קודם כל זה באמת אתגר משמעותי, זה לא רק בירושלים גופה, מחוז ירושלים משתרע מבית שמש במערב עד יריחו במזרח, מרמלה בצפון עד חברון בדרום, וזה באמת שטח גיאוגרפי ניכר. בנוסף גם הוא מרובה מגזרים ואפיונים שונים, יש לנו מצד אחד את המגזר החרדי ההארדקור, מצד שני את המגזר החילוני ההארדקור, מגזר ערבי במזרח ירושלים, וכמובן המגזר של חובשי הכיפות למיניהם, וגוש עציון וכדומה. כלומר, אנחנו מרובי מגזרים, ואנחנו מחויבים לתת את הפריסה בצורה ובאופן שמתאים לקהלים המגוונים שלנו, ושמתאימים למאפייני האוכלוסייה הרלוונטית. בוא ננסה קצת להיכנס ברזולוציות יותר ברורות. מה זה אומר? זה אומר שהשירות שאתה מעניק למבוטח במזרח העיר או בשכונות החרדיות הוא שונה באיזה מובנים, באיזה אופנים מהשירות בשכונה חילונית בירושלים? זה לא בהכרח שהוא שונה בשירות הרפואי. כמובן השירות הרפואי הוא איכותי והוא ניתן בכלל המחוז. אבל כמובן שהמאפיינים השונים מחייבים אותך לדגשים שונים, למרחק מאזורי המגורים. האם אתה צריך מקומות עם חנייה או מקומות הרבה יותר קרובים לבתים וכדומה שאפשר להגיע אליהם בעגלה? כן. למשל, אנחנו מדברים על אוכלוסייה עם פריון מאוד מאוד גבוה, למעלה מ-14,000 לידות מתבצעים במחוז הזה. זה אומר שאתה מחויב לפרוס את השירותים כך שרפואת הנשים, מעקבי הריון, אולטרסאונד רלוונטי וכדומה, יהיו נגישים לאוכלוסייה, לתת את כל הנושא של פריון, סוכרת הריונית, הריון בסיכון, כל אותם דברים כאלה זה משמעותי מאוד לאוכלוסיות מסוימות. זה תמיד נכון, אבל בסדרי גודל זה נכון למחוז הזה. אוקיי, אז תכף נדבר על רפואת הנשים ועל היריון. ליווי היריון זה תחום אדיר שיש לו כל כך הרבה פנים, אבל בוא נדבר רגע על השנה האחרונה. אתה יודע, זאת הייתה, אני מניחה, לא שנה שגרתית בחייך. קודם כל, קפצת ראש לתפקיד הזה של מנהל מחוז ירושלים, וקיבלת במתנה את הקורונה. כן, אז זה גם אגב מאפיין מיוחד של העיר ירושלים והסביבה שלה. מאוחדת מהווה משהו כמו 13% מהאוכלוסייה. לעומת זאת, בתחום הקורונה היינו כמעט 25% מהתחלואה היו של מבוטחי הקופה הזו, וירושלים היו משהו כמו 60% מסך התחלואה של הקופה. כן. כלומר, גם פה היינו בסדרי גודל הרבה יותר מעורבים, הרבה יותר משמעותיים. זה חייב אותנו להוציא מאות אלפי שיחות לניטור אחר מבוטחים, מאות אלפי דיגומים, וכמובן אחר כך גם מאות אלפי חיסונים לאוכלוסיות המטרה. וכן, איך שנכנסתי באמת לתפקיד, הייתי צריך להכיר קצת את המחוז, ואז פרצה הקורונה במלוא הדרה. והחוכמה הייתה, הקורונה הייתה איום. איום בוודאי במסגרת של תחלואה, איום על הכלכלה. בתחילת הדרך אולי אפילו חששו בצורה מסוימת לאיום קיומי כזה או אחר. כן. והחוכמה הייתה, ככל שגם השכלנו והבנו את המחלה, להפוך את האיום הזה להזדמנות, להזדמנות לקשר טוב עם הקהילות, להזדמנות לקשר בינינו לבין המבוטחים שלנו בצורה טובה יותר, לתקשר איתם יותר, להסביר להם על המחלה, להסביר להם על דרכי ההתגוננות, להסביר להם על חשיבות החיסון.
מי חשוב שיתחסן, איך לבודד כאשר ישנה תחלואה. אני חושבת שאם בוודאי אתה תיקח את ציר הזמן, ממרץ שנה שעברה למרץ השנה, זאת רכבת הרים שבתוכה, כמו שאתה אומר, קרו כל כך הרבה דברים, גם בקשר עם המבוטחים, גם באופן הטיפול. הרי בהתחלה כל חולי הקורונה היו מאושפזים בבתי החולים, בגל השני והשלישי זה כבר נראה היה אחרת. אתם כרפואה בקהילה, מה שנקרא, נכנסתם ממש לתוך הבתים לטפל בחולים. קודם כל צריך לזכור שמיעוטם של החולים לפחות משני אחוזים טופלו בבתי החולים, 98% טופלו בקהילה. להציע את הסיפור של החבר'ה שחזרו באמת מהספינה ובאו ונחתו בישראל ובאמת בודדו והלכו לבית חולים שיבא. החזרת אותנו אחורה. כן, התחלואה שפרצה בארץ כל הזמן טופלה בעיקרה בקהילה, למעט כמובן מי שגילה סימני מצוקה והיה צריך להיות מטופל בבתי החולים. ובאמת במסגרת הזו היה לנו אתגר מאוד משמעותי, א', לדגום את האנשים, ב', לראות מי חולה, לתת לו הנחיות לגבי תהליך הבידוד, מה הוא צריך לעשות, לנטר אותו כל הזמן, לראות שאין לו הידרדרות ברמת התחלואה, ולבסוף לשחרר אותו מהבידוד כדי לחזור לחייו. זה תהליך היה מאוד מאוד מורכב, גם לשלוח לאנשים, שלחנו להם ערכות הביתה עם מדי חום, סטורציה וכל מיני דברים כאלה. כמובן אחר כך כשפתחו את המלוניות, לזהות את אלה שצריכים לבודד אותם למלוניות, לסדר להם את כל התהליך הזה של בידוד במלוניות, וגם שם לדגום אותם, לנטר אותם ולהחזיר אותם לקהילה. תהליך מאוד מורכב. מלווה בלא מעט אמוציות, איך אתה מחלק משפחות. משפחות רצו לפעמים להתפנות כולן, לפעמים רצו להתפנות חלק. היו הורים עם ילדים קטנים, כל מיני דברים וסוגיות שהתגלו תוך כדי הפעילות, כן. שהיו מחויבים להיות מטופלים ברמה גבוהה מאוד של רגישות, ברמה גבוהה מאוד של סובלנות והכלה. אני חושב שבאמת צלחנו את הדבר הזה. אני חושבת שאחד הדברים ש... הרפואה בכלל, בוודאי בתקופת הקורונה, לימדה אותנו, זה להתנהל קצת מרחוק, כמו שאתה אומר. זאת אומרת, לשלוח הביתה, רפואה היברידית וכן הלאה. אז כמה זה פרק או נושא מרכזי בקופת חולים מאוחדת? קודם כל, מאוחדת היא הקופה היחידה שבאמת מספקת שירותי רפואה מרחוק בצורה היברידית. היא לא הקופה היחידה שמספקת שירותי רפואה מרחוק, אבל ההיברידיות באמת מיוחסת לקופה הזו, ומה שזה אומר, שכל מי שמטפל בחולה מרחוק חשוף לתיק הרפואי של המטופל, ולמעשה כל מה שהוא נותן, רואה, כותב וכדומה, נכלל ונכתב בתיק הרפואי, כך שמאפשר למעשה המשכיות בכל נקודה ונקודה, וזה מאפיין ייחודי של מאוחדת. מאוחדת השכילה להקים את התשתית הזו עם אמריקן וויל, שהיא המובילה בעולם בתחום של רפואה מרחוק, עוד הרבה לפני הקורונה, כך שבאמת ביום שהקורונה פרצה, א', הייתה לנו תשתית, כן. וב', זה נתן לנו בוסט, כי פתאום הרבה מאוד רופאים והרבה מאוד מקצועות רפואה רצו להצטרף, אם עד אז חלק מהרופאים רצו וחלק עדיין ניססו, זה באמת נתן בוסט לדבר הזה, כל הרופאים רצו, וזה ביתר קלות הכניס אותנו גם לעולמות ומגזרים שבדרך כלל היו פחות מורגלים ונגישים לטכנולוגיה. כן, הנה אפשר למצוא גם דברים חיוביים. תגיד, כמה מחוסנים או כמה באחוזים מחברי הקופה שלכם מחוסנים לקורונה? אם אני נכנס למחוז שלנו, אז יש לנו מחלימים פלוס מחוסנים כבר 87%. וואו. מעל גיל 50, וזה הרבה מאוד, וכ-73%, אם אנחנו מדברים על כל הגילאים, זה נתון יפה. הנתון המפתיע במיוחד שהמגזר הערבי במזרח העיר ירושלים, אם נטה לא להתחסן בראשית הדרך, מיישר איתנו קו, וגם שמה אנחנו כבר מדברים על אחוזים שהם מאוד מאוד דומים לאחוזים אצלנו. זה אומר שעבודת שטח ושכנוע והסברה, זה מה שבעצם מביא להתקרבות הזאת של המגזר החרדי, בהחלט, הערבי? אם באמת בתחילתה של התפרצות הקורונה, בעיקר
הייתי קורא לזה, ההסברה הייתה בתקשורת, בתקשורת ה-ATL-ית, כלומר עיתונות, רדיו, טלוויזיה וכדומה. Mm-hmm. מאוחדת כבר מראשית הדרך באמת יצרה קשר טוב מאוד עם אנשים מובילים בקהילה החרדית, ודיברה איתם מרבנים מובילים ומעסקנים מובילים, ובאמת בצורה הזו גרמה לציבור החרדי לבוא ולהתחסן. לאחר מכן באמת המדינה כולה התגייסה, כולל מאוחדת, לדבר עם הציבור הערבי, כי הבנו ששם ישנו חשש מלבוא ולהתחסן, והיו כל מיני מחשבות לא לעניין, שאולי יש איזה שהם תהליכים לא רצונים בתהליך ההתחסנות. בסופו של דבר אני חושב שהם למדו והשכילו להבין שזה באמת לתועלת שלהם, והיום אנחנו באמת מיישרים שם הקו, ואני חושב שנעשתה שם עבודה לתפארת. הקורונה מאחורינו? כמנהל מחוז, אתה מרגיש שזה כבר עשינו את הצעד קדימה, או שעוד צריך להיזהר? א', עשינו צעד ענק קדימה. אני חושב שהחיסונים באמת נותנים לנו את האור בקצה המנהרה. יחד עם זאת, אנחנו עדיין בתוך המנהרה, כי קודם כל, אף אחד לא יודע לדעת בוודאות מה יקרה עם מוטציות כאלה ואחרות שעלולות להתרגש עלינו. החשש אולי הכי גדול, קודם כל עכשיו אנחנו פותחים את הטיסות ועונת התיירות וכדומה, אז הפוטנציאל להיחשפות למוטציות חדשות מחול תלך ותגדל. כן. בנוסף, מרבית האוכלוסייה בארץ כבר מחוסנת. ואם חלילה אנחנו נפתח מוטציה ישראלית, אז יכול מאוד להיות שהיא תהיה מוטציה כזו שהחיסון לא בהכרח עמיד לה. יחד עם זאת, הנטייה היא לחשוב שיכול מאוד להיות שזה כבר יהיה משהו כמו בשגרת מחלות השפעת, שמעת לעת ניקח איזה דוז לעדכון, זה יהיה עדכון גרסה כזו או אחר, כן. ונוכל לחיות לצד הדבר הזה. אני יותר נוטה להאמין שאנחנו בהחלט במקום הזה, ושבמדינת ישראל התחלואה משמעותית מאחורינו, אבל... הלוואי. אחת הנקודות שדיברו עליה הרבה במהלך הקורונה במיוחד, אני חושבת שאולי גם בשגרה, זה לנסות להוריד לחצים מחדרי המיון, בירושלים אולי בפרט או בכלל, וזה אחד הדברים שאתם מתמודדים איתו, נכון? גם כלפי מיון נשים או מיון יולדות, אם נרצה, וגם ברפואה דחופה. קודם כל, כמו שאמרנו, ירושלים היא באמת מאוחדת. בטח, וזה נכון למערב העיר, אנחנו למעלה מ-40% מהאוכלוסייה משוייכת למאוחדת או חברה במאוחדת, ואנחנו משתדלים להנגיש להם את שירותי הרפואה בצורה המיטבית. יש לנו למעלה מ-60 נקודות שמספקות שירותי רפואה דחופה במהלך הערב, במהלך סופי השבוע, שבתות וחגים וכדומה. אחד מהם מצוי באמת כאן בטורים שממולנו, והוא עובד 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, ומספק את מגוון שירותי הרפואה, כך שאם חלילה יש חבלה או צריך לקבל מיון נשים מאיזושהי סיבה וכדומה, אנחנו קוראים לאנשים להשתדל להימנע מלהגיע למיון בבתי החולים ולראות במוקד הזה כמוקד הראשוני שלהם. כמובן שהם יקבלו שם את מיטב השירותים, יקבלו את בדיקות הדם, יקבלו את החבישה הראשונית, את הצילום, את הרופא שצריך לבדוק אותם, והם יקבלו את ההמלצות לגבי הטיפול העתידי. אני מחריג כמובן מטראומה או חבלה מאוד מאוד חריפה, או חלילה אירועים מאוד מאוד אקוטיים, שבאמת מחייבים הגעה למיון, אבל הם יוצאים מן הכלל. רובם באמת יכולים לקבל שירותים נפלאים בקהילה. אם אני מדבר על מזרח העיר ירושלים, כל הספקים שלנו נותנים שם שירותים עד 10 בלילה, במגוון ענק של שירותי רפואה. כאן אנחנו, כמו שאמרתי, מצויים גם בלילות, ב-60 מוקדים וגם בסופי שבוע, והכל כדי להנגיש את השירותים שלנו, לעשות אותם יותר פשוטים, כולל בשבתות שלא צריך לנסוע. כן. אוכלוסייה שחרדה לנסיעה במהלך סופי השבוע יכולה בדרך כלל לקטט את רגליה ברגל ולהגיע אלינו בצורה קלה, פשוטה, וכמובן שמי שידרש לטיפול למעלה מכך, אנחנו נעניק לו. יש לכם את משגב לדח, שגם שם זה בעצם מתחם שלם לטיפול בהיריון, נכון? משגב לדח הוא בית חולים שיש בו 4 חדרי ניתוח. בנוסף, יש שם מכונים מתקדמים מאוד ל-MRI, ל-CT, לבריאות האישה, לממוגרפיה, לבריאות השד, קירורגיה, פוטותרפיה ועוד כהנה וכהנה של מכונים. והחיבור הזה בין בית חולים לקהילה נותן לנו את האפשרות למעשה
לתת מגוון רחב מאוד של שירותים, בלי למעשה להוציא אותך לבתי החולים או לספקים חיצוניים עם תופסי 17 וכל מיני דברים מורכבים וקשים. פשוט הפנייה מהרופא שלך ישירות לבית חולים שהוא שלנו. בדרך כלל התורים והזמינות שם מאוד מאוד גבוהים. ולמעשה אנחנו נותנים מכלול של רפואה בתוך הקהילה, וזה העצמה של הרפואה השניונית והשלישונית באותו מקום. אחד הנושאים המרכזיים שאני מניחה שמעסיק אותך גם לאור הנתונים של המבוטחים שלכם והאוכלוסיות שנגעת בהם, זה באמת ההיריון והלידה. זה תחום ענק שדורש המון המון תשומת לב וגם יחס אישי, נגדיר אותו כך, נכון? אולי להבדיל מכל סוג אחר של מתן שירותים. קודם כל, כל שירותי הרפואה דורשים יחס אישי. כשיש כן. לנו ילדים ואנחנו באים לרופא הילדים שלנו, אנחנו רוצים שהוא ייתן לנו כיף ולפעמים ידבקה ויחייך אל הילד, כי זה מה שעושה את ההבדל לפעמים בין שירות רפואה טובה לבין איזה משהו שקצת יותר מגניב, קולי וכדומה. אנחנו רוצים לראות רופאים שמדברים עם הפציינטים, אם מדברים עם הלקוחות, מסבירים להם על תהליך המחלה ועל הדברים האלה. אין ספק שתהליך של הריון, בוודאי של הריון ראשון, הוא תהליך שמלווה בהרבה מאוד חששות, הוא מלווה במיוחד במדינת ישראל, בהרבה מאוד תהליכים, בדיקות, מבדיקות דם ושקיפות תורפית ואולטרסאונדים כאלה ואחרים, ולפעמים דיקורים ועוד כל מיני תהליכים כאלה, שחלקם באמת מלווים בהרבה מאוד חששות. לא פעם בחלק מהבדיקות עולים ממצאים, ואז נשאלת השאלה עד כמה הם מפחידים ועד כמה הם דורשים עוד ברור וכדומה, ולכן התהליך הזה הוא מאוד מאוד רגיש, צריך לנהל אותו. גם ההסתכלות של תהליכי ההיריון וסוגי הבדיקות בקהלים שונים ובתרבויות שונות הם קצת שונים, ולכן צריך פה גם תהלימה תרבותית בכל הגישה למשפחה ההירה, וזה בהחלט מרתק. בוא נדבר קצת עליך לקראת סיום. אתה, כמו שאמרנו, נכנסת לתפקיד הזה, מה שנקרא בפול גז, עם המציאות הזאת שהכתיבה לנו הקורונה. אתה מגיע מרקעים שונים, גם במחירות, בשיווק, גם, ראיתי גם בקופות חולים אחרות, לנהל את מחוז ירושלים. עם כל, תמיד אומרים לנו הירושלמים שירושלים היא משהו אחר, היא מורכבת, היא שונה, רק הירושלמים מבינים שמגיעים לכאן, למחוז ירושלים, לנהל את העסק הזה, מבינים בדיוק מה זה, מהי ירושלים? כל יום פה הוא כאילו יום חדש. אין סוף לרמת האתגר שהמקום הזה באמת מחולל. כמעט בכל יום אתה נחשף לעוד רובד ולעוד דבר ולעוד דרישות כאלה ואחרות. כמובן שאם בכל הארץ כבר אתה יוצא מהקורונה, אז פה יפתיע אותך גם השלג. כאילו, תמיד יהיה פה משהו שהוא ייחודי למקום הזה. גם המגזרים השונים, הם בנויים מתתי מגזרים ותתי קהילות, ולכל אחד מאפיין משלו. זה מקום עם הרבה כיתוב, זה מקום עם הרבה פוליטיקה, זה מקום עם הרבה מאוד רגישויות, ולכן אתה צריך לבוא ולדעת שבסופו של דבר, ואולי זה הזכות שלנו, אנחנו מטפלים בדבר שהוא הכי חשוב לאדם, וזה באמת בבריאות שלו. וזה, אני חושב, דבר שהוא קוסמופוליטי. הוא לא מעניין, לא אם אתה יהודי, לא אם אתה ערבי, לא אם אתה חילוני, לא אם אתה אורתודוקס וכדומה. הוא משהו שמאפיין את כולנו. כולנו כן. צריכים את זה, כולנו חרדים ודואגים לבריאות שלנו, ואנחנו צריכים להשכיל, להתרומם מעל כל השאלות הפוליטיות וכל המחלוקות שיש בעיר הזו, ובאמת להביא את קדמת הרפואה לכל אחד ואחת מאיתנו ללא מסופנים וללא הבדלים. אני מאמין שאם זו הגישה שלך ואם זו התפיסה שלך, אז אתה תצלח כל דבר וגם את העיר ירושלים. תשמע, אנחנו ערב פסח שכנראה יראה לגמרי אחרת, לא כנראה בטוח, יראה לגמרי אחרת מפסח שעבר. אני חושבת שאולי מגיעה מילה לסיום או משפט לסיום שלך לכל הצוותים הרפואיים, לאנשים שבסוף מחזיקים את הדבר הזה. קודם כל צריך להזכיר שגם בתקופת הקורונה, קופות החולים, ובטח זה נכון למאוחדת, המשכנו לתת שירותי רפואה כסדרה, וזה לא דבר של מה בכך. כי אם החשש הגדול, עדיין הרופאים, האחיות וגורמי הרפואה והאדמיניסטרציה הופיעו עם החשש לתחלואה למקומות העבודה שלהם והמשיכו לתת לחולי הלב, לאנשים ההריוניות, לאנשים המבוגרים וכדומה שירותים. אז קודם כל אני רוצה להגיד שפו ענק שהם התגברו על החששות האישיים,
ועל הנטייה להשאיר את הילדים בסגרים ואת המשפחות שלהם ואת ההורים המבוגרים שלהם להופיע במקומות העבודה. חרף הסיכון האישי שהם לקחו ולהמשיך לטפל בעם ישראל כבשגרה. בנוסף לזה, להירתם בלילה, לעשות את השיחות, את הדיגומים, את הניטורים, אחר כך את החיסונים וכדומה, עד שעות לא שעות, כולל שישי עד כניסת שבת, כולל בשבתות ניטור, כולל במוצאי שבת חיסונים, באמת הרתמות יוצאת מן הכלל. אני חושב שאם יש מערכה, אז אנשי הרפואה והצוותים הנלווים להם היו גיבורי המערכה, והם ראויים לכל שפו. על העשייה שלהם בשנה המוטרפת הזו. אז נצטרף אליך אל הברכות האלה, ושתהיה לנו שנה הרבה יותר רגועה, שתצליח להכיר את ירושלים לא רק מניהול המשבר הזה, אלא גם מבחוץ עובר משולם, שיהיה הרבה בהצלחה. תודה. תודה לך.